שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני כבוד הסוכה. כפי שאמרנו כמה פעמים, הסוכה יש בה קדושה. יש בה פוסקים שכתבו שצריך להתנהג בסוכה כמו בבית כנסת. כמובן בית כנסת אסור לאכול, אסור לישון. סוכה זה חלק מהמצווה, אכילה, שינה. אבל דברים שהם לא בחלק מהדברים החיוניים, אז ודאי יש להתנהג בה בקדושה יתרה. בהנהגת האדם בסוכה, מצד ההלכה, מותר לאדם לעשן בסוכה. גם מי שמעשן נרגילה, מעשן סיגריות, אין שום בעיה. אבל צריך להיזהר מאוד, וזה מצוי פעמים שאדם גר בקומה גבוהה והסוכה נמצאת למטה, רוצים להחליף חיתול או טיטול לתינוק. צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. זה ביזיון הסוכה. אסור לאדם לעשות מעשה ביזוי. יש לו קושי לעלות עכשיו במדרגות, הגברת קשה לה? כן, אין מה לעשות. יש כבוד הסוכה וקדושת הסוכה, צריך להיזהר בזה. הנקה היא מותרת בסוכה. אין בזה חיסרון בכבוד וקדושת הסוכה. זה דבר שזה רגילות. לכן, בדבר הזה אין חשש כלל. פח השפעה, אם זו סוכה לדוגמה גדולה מאוד, כמו בתי מלון, סוכה ציבורית גדולה, ההלכה היא, הבאנו בקיבה מועד, כפי ההנהגה בבית. המקרה הזה, כמות האנשים פה, איפה הם היו יושבים אם לא היו בסוכה? יושבים בחדר אוכל. בחדרי אוכל מפוזרים כמה פחים, גם פה אפשר לשים פחים. אבל בית רגיל, משפחה רגילה, לא שמים פח השפעה בסלון. אתה צריך להתנהג בסוכה כמו בסלון הבית. אין פח השפעה, גם פה אסור לך לשים פח השפעה. למה? תשבו כעין תדורו. הישיבה כמו בבית. בבית לא מקובל, גם פה לא מקובל. תודה רבה.